שלום, לילה טוב לכולם. אנחנו בתפילה ש"ב. לגבי המשובים, אז זהו, ברוך השם מתחילים לזרום משובים. אני שמח, כבר תועלת ראשונה. אחד ממשתפי הפעולה, אופס, לא נשמע טוב. אחד מאלה שמילאו את המשוב ציין בפניי שזה מאוד עוזר שאפשר לראות את הטקסט בזמן הסרטון, אבל לפעמים לא רואים את זה. אז אני מנחש שמדובר פה על צפייה בפלאפון, מן הסתם זה, רובכם עושים את זה ככה, כי אם במחשב זה לא בעיה, פשוט פותחים מסך נוסף, עושים שכפול של הקבוצה, של הפייסבוק, פעמיים או משהו כזה, ובלשונית אחרת, ופותחים מסך בנפרד בשביל הטקסט, זה סבבה. אבל בפלאפון מה שקורה זה שפשוט, אם נכנסים לקבוצה, ומצליחים להכניס את הסרטון, מגלגלים לסרטון ומכניסים אותו, פשוט מצליחים להכניס אותו יחד עם הטקסט, אז באמת אפשר לראות את שניהם ביחד. אבל אם במקרה נכנסים, לוחצים על הסרטון עצמו ואז מקבלים אותו נטו בלי כל שאר הדברים של הקבוצה, אלא רק עם הסרטונים הבאים או משהו כזה, אז באמת אז לא תראו את הפוסט הקודם בעצם, שזה הטקסט. במילים אחרות, בקיצור, וזה לא תמיד יעבוד, אם זה בסלולרי, פשוט להישאר על תצוגת הקבוצה עצמה, לא ללחוץ על הסרטון עצמו, ולקוות שבאמת לא ייכנס בין או איזה פוסט נוסף, או איזה שיגרון של פייסבוק שיזיז את הטקסט וירחיק אותו מהסרטון עצמו. אז אם שניהם על המסך, אפשר גם לשמוע את הדוד שמדבר, וגם לראות את הטקסט. טוב, זהו, עד כאן לענייני משובים. עוד פעם, כאמור, אשמח אם נמשיך, מי שלא עשה את זה עדיין, להיכנס למשוב, למלא אותו. אני חושב שאפשר אחר כך גם לעדכן את זה, או למלא עוד פעם, כמה שאתם רוצים, זה לא כזה קריטי. אולי אפילו אפשר לתקן את מה שכבר עשיתם, אם אחר כך משתנה דעתכם, לטובה כמובן. טוב, אז זהו, אנחנו תפילה שין למד בית, לעניינים, נאמר אותה. אל אחד יחיד ומיוחד, שלח ברק שלך, שנאמר בו לנוגה ברק חניתך. וזה ברוק ברק ותפיצם, שהרי עד לא תשתלם גאולה לישראל, הזמנת ברק זה לצאת בסוד ייחודיך, לפזר סטרין רעים שיאמר בהם יתפרדו כל פועל לאוון. שהרי גם את זה לעומת זה עשה אלוהים, ובזמן שייחוד שלך נסתר, אותם הצדדים הרעים היו עומדים בחיבור, ובזמן שייחוד שלך מתגלה, מיד עשה פיזור לרשעים, וזה ברוק ברק ותפיצם. ואחר זה חיצים שלך ירדו ויעשו בהם מאומה לגמרי, שנאמר בהם שלח חיציך ותהומם, וזה בזמן שנאמר בו, אז ידבר אליהם ובאפו, אז דייקה, כלל הייחוד, אולי זה כלל הייחוד. בוא ידבר אלימו באפו וחרונו יבעלימו. אחד יחיד ומיוחד בייחודך, בטחנו, לא נבוש לעד, לייחודך, אנו מקווים באמת, עננו באמיתת ייחודיך, אדוני אל תאחר, שעדך קיוויתי אדוני. אז חוץ מהנושא הרגיל, שכל התפילות כמעט בלי יוצא מן הכלל חוזרות אליו, וזה ייחוד השם, הדבר הספציפי פה, והאמונה שלנו בו, הדבר הספציפי פה זה ענייני ברקים. ודווקא זו הזדמנות יפה לראות באמת איך, באמת את הקשר בין התפילות, איך הן עובדות, כאילו אפשר כמעט להתחקות על צורת העבודה, והיא מאוד שיטתית, שהרמח"ל ככה עשה כשהוא יצר את ה-515 תפילות האלה, שזה ממש בלי סוף, זה משהו לא יאומן. עצם המספר הזה, אני מתאר לעצמי שהוא גם, הוא מראש כבר התכוון שזה יהיה ככה, הרי זה כעניין ואתחנן, כמו תפילותיו של משה רבנו, אז רבי משה חיים לוצאטו, הלך בדרך הזאת של המשה, וכתב המון תפילות, אז באמת, אני חושב שבאיזשהו מקום, אם לא הולכים בצורה שיטתית, זה ייגמר מאוד מהר, כמה אפשר להמציא, אבל הוא באמת נכנס לאיזה מין עומק כזה של שיטתיות, עבודה שיטתית. למה אני אומר את כל זה? כי הפסוק עם הברקים הוא פשוט המשך
הציטוט מאותו הפסוק עצמו, אפילו זה שצוטט מחבקוק בתפילה הקודמת. תסתכלו שם כתוב, לאור חיציך יהלכו. דיברנו אתמול על חיצים, אגב נחזור לחיצים פה בהמשך עוד פעם. אז המשך הפסוק ממש הוא לנוגע ברק חניתך, אולי השם הזה, אולי זה תחילת הפסוק דווקא, לא, לא, בעוונות לא הסתכלתי בפסוק במקור, אבל שניהם זה חפקוק ג' פסוק י' א'. אז ממש פסוק, התפילה הקודמת הייתה מבוססת או לפחות נגעה באיזשהו פסוק, אז התפילה החדשה שלנו את המשך הפסוק או תחילתו ממשיכה לרקום ממנו את תפילה חדשה. אז אנחנו מדברים עכשיו על ברקים, כי שם כתוב ברקים. שלח ברק שלך. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לשלוח ברקים. עוד פעם, אנחנו בתפילה הזאת נוגעים בכל מיני מושגים ועניינים, נגיד כזה, יומיומיים, ובעצם מגלים את המהות הפנימית שלהם. את המהות, מה זה נר למדנו כבר בכמה וכמה תפילות, שנר, נר ההוא שאנחנו מדליקים, זה משהו שקשור לשלושה ייחודים של, של, של שם הוויה. זה לא שזה איזה עניין אחר שהולבש פה, זה פשוט הפנימיות של נר, זה באמת מה שנר, רק פשוט אנחנו, אין לנו עיניים לראות את זה. אז גם פה אנחנו לומדים עכשיו, על ברק, אז בואו נלמד על ברקים. שלח ברק שלך שנאמר בו לנוגע ברק חניתך, שזה המשך הפסוק קודם כאמור, וזה ברוק ברק ותפיצם. עכשיו הוא לוקח את הברק הזה שבא לו מהפסוק שהיה בתפילה הקודמת, אז ברור מה הוא עושה פה, והוא מחבר אותו עם פסוק אחר עם ברק שנמצא בתהילים, שנוסף פה עוד עניין. זה מאוד דומה לשיטות מדרש של חז"ל, מה שנקרא גזירה שווה, שלוקחים מילים שחוזרות בשני פסוקים רחוקים כמרחק מזרח ומערב לפעמים, לא רק במיקום שלהם בתנ"ך, אלא גם הרבה פעמים בפשט שלהם, ועל מה הם מדברים, ובגלל הזהות של המילים האלה קושרים ביניהם. זו שיטה יהודית, זו שיטה אמיתית, זו שיטה שהקדוש ברוך הוא רוצה בה, זו שיטה שהקדוש ברוך הוא חותם עליה. גזירות שוות, אז הנה משתמש באותו הרעיון. ברק שם, ברק פה, עכשיו ברק פה כבר, זהו ברוק ברק ותפיצם. יש פה עניין של להפיץ. מי להפיץ? להפיץ את האויבים, את אויבי ישראל. ואז הוא מסביר לנו מה הולך פה. שהרי עד לא תשתלם גאולה לישראל, כלומר, הברקים שמדובר עליהם דווקא בזמן שלנו עכשיו, הזמן עוד לפני תיקון, הזמן של הגלות, הם מגנים עלינו. שהרי עד לא תשתלם גאולה לישראל, הזמנת ברק זה לצאת בסוד ייחודיך, ולפזר סטרין רעים. שיאמר בהם יתפרדו כל פועל להבין. הברק בזמן הזה, או המהות הזאת של הברק, או הברק הזה שהוא מדבר עליו, זה מה שמפזר לנו עכשיו את האויבים שלנו כרגע, זמן טרום גאולה. שומר עלינו במצב הטרום גאולי. ומה העניין שלו? הוא לפורר אותם, לפזר אותם. כי כתוב ברוק ברק ותפיצם, ובאמת באויבי ישראל כתוב התפרדו כל פועל לאוון. האויבים שלנו, יש עניין של במזמור שיר ליום שבת, אנחנו מבינים שאחריתם להתפרד. אני נוסיף פה בסוגריים, הדבר שאני אוהב להגיד על הפסוק הזה, כל הכוח של הרע זה לפרד, שזה הפוך מהייחוד, ולכן גם סופו יהיה בפירוד בעצמו. הפירוד פשוט יופנה, כוח הפירוד שלו יופנה כלפי עצמו. וזה מתי? דווקא כשהתגלה הייחוד. כי כשמתגלה הייחוד, מתגלה שגם מה שהוא רע הוא רק לכאורה, הוא רק בא לשרת את הטוב. אז זה בדיוק שהכוח שלו, שהוא כרגע בהסתכלות ההווית, הזמנית, הוא רע. הוא מפורר, הוא פורע, אז כשמגיע הייחוד, אז מתגלה שזה בעצם
זה הכוח המשרת שלו, אז ממילא זה יפורר אותו עצמו, משהו כזה. אני רוצה לקריא את זה, את הקטע עם הייחוד. הזמנת ברק זה לצאת בסוד ייחודיך, שדווקא הייחוד זה אמור לקרב דברים, לפזר סטרין רעים שיאמר בהם התפרדו כל פועלי אבן, מכיוון שכשהייחוד מתגלה, אז באמת מתגלה שכל הכוח הפירוד של פועלי אבן, גם הוא רק שירת את הייחוד. אז באלה כבר אין בהם עכשיו צורך בצורה, אלא פשוט לפרק ולפרד את עצמם, ולהיעלם מכאן. שרה גם את זה לעומת זה עשה אלוהים. עכשיו אני רואה, כמו שאני רואה הרבה פעמים, אני אחר כך לפעמים קצת עובר, מקשיב לשיעורים שיוצאים לי מהפה, ואני עושה כל מיני טעויות בפסוקים, בציטוטים, בעברית, זה מצחיק קצת. אז אני אמרתי אתמול, או בשיעור קודם, בשיעור, אחד השיעורים הקודמים, זה כנגד זה עשה אלוהים, משהו כזה, לא, אז לא ציטטתי נכון, ואמרתי שזה באיוב, אז גם את זה לעומת זה עשה האלוהים, ככה, זה לעומת זה, זה הציטוט הנכון, עשה האלוהים בקהלת, זה כתוב, ובזמן שייחוד שלך נסתר, אותם הצדדים הרעים היו עומדים בחיבור. וואו. עכשיו תראו, כמו ש... זה עכשיו גם את הצד השני. מכיוון שיש זה לעומת זה, וכבר למדנו ש... למדנו את זה בקלח השבוע. שבוע שעבר. שבניין התומעה הוא עשוי כנגד, ממש אחד לאחד, כנגד בניין הקדושה, חוץ מנקודת השורש. אז עכשיו יש פה איזה עניין שבמצב הלא טוב, אז דווקא הם בייחוד, הם כאילו מחוברים. כי כשהייחוד של הקדוש ברוך הוא נסתר, אז באמת יש להם כאילו, מה שאמרנו שהכוח שלהם פועל כנגד עצמם, הוא לא פועל כנגד עצמם, אלא הם דווקא מאוחדים נגדנו, להפריד אותנו, לעשות בנו פירוד, לזרוע בנו הרס חסו שלו בפירוד. אז ובזמן שייחוד שלך נסתר, אותם הצדדים הרעים היו עומדים בחיבור. ובזמן שייחוד שלך מתגלה, מיד עשה פיזור לרשעים, וזה ברוק ברק ותפיצם. אז חזרנו לברק. שלב א', ואחר זה חיצים שלך ירדו ויעשו בהם מאומה לגמרי. אז זה כבר המשך הפסוק של ברוק ברק ותפיצם, שלח חיציך ותהומם. המשך הפסוק שם בתהילים. אז עכשיו יש שלב ב' שבו החיצים יורדים, יש איזו בחינה שנקראת חיצים, שיותר דיברנו עליה דווקא אתמול. וזה כבר מצב גאולי. זה אחר כך כבר. זה לא הזמני, הזמני זה הברק. אבל החיצים זה כבר מדבר על, על כבר משהו שהוא כבר יותר דומה לתיקון באמת. ויעשו בהם מאומה לגמרי, שנאמר בהם שלח חיציך ותהומם, וזה בזמן שנאמר בו, אז ידבר אלינו באפו, אלמו באפו. זה כבר באחרית הימים, זמן שנקרא אז. אז ימלא שחוק פינו, אז ידבר אלינו באפו, דיברנו על המילה אז ועל הנפלאות שלה. שם זה היה בנרות שם, 4 כנגד 4 יוצא 8. אני מזכיר אותם שאז גם, הגימטריה הזאת של 8, היא קשורה גם לשילוב הוויה ועדנות, זה אפילו מופיע בכוונות תפילה, בהמלך המרומם לבדו מאז, לפחות בסידורים, בחלק מהסידורים הקבליים יותר. אז לדבר עליו פה, אז דייקה, כלל הייחוד, כי באמת אז יש בו עניין של ייחוד. איזה ייחוד? ייחוד הוויה עדנות, שזה 8 אותיות, י' כ' ו' ו' א' וד' ונון וי' ביחד, שזה 8 אותיות ביחד, שזה ה... זה מרמז על התיקון הסופי, מה שצריך לקרות בסוף. שזה באמת הייחוד האחרון בשלושת הייחודים של נר, שדיברנו עליהם. אז די ככלל הייחוד, בו ידבר אליהם ובאפור, ובחרונו יבעלם, עוד פעם זה המאומה הזאת הסופית, אחד יחיד ומיוחד, וייחודך בטחנו, לא נבוש לעד, לייחודך אנו מקווים באמת, עננו במיטת ייחודיך, אדוני אתה יבחר, לשעותך קיוויתי, אדוני. זהו, זה כבר הפיניש, נכנסנו לה. להעלות את כל הדבר באיזשהו תחינה אל הקדוש ברוך הוא. תחינה שיש בה גם אבל הצהרת כוונות, הצהרת אמונה. אנחנו מצהירים זה, כי אנחנו מבינים שזה לא פחות מזה שאנחנו מבקשים ממנו לגלות את ייחודו, לא פחות חשוב מזה
זה שאנחנו מראים ביטחון בייחודו ומראים אמונה ותקווה. אמרנו כבר שתקווה זה תקווה וקי, כל הזמן חזרתי על הדבר הזה. מכינים את, את הכלי, את התיק, לתיקון של הוווקי, החדש שם יודקי בוווקי. אז לכן הוא מדגיש בייחודך בטחנו, לא נבוש לעד. אבל לייחודך אנו מקווים באמת, אנחנו גם מבקשים שיגלה את הייחוד שלו. אני לבא מיטת ייחודך, אז אל תאחר, שאתך קיבית את הדבר. זהו, טוב, עד כאן ללילה. משוב, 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 משוב. נשמח לראותכם גם שם. לילה טוב.